משוחררים מוות! מי שוחרר חיים? אין מי שוחרר מוות! הציבור אומר ברור, מי שוחרר חיים עשו! הציבור אומר ברור, מי שוחרר חיים עשו! מדי שנה מגיעים לישראל כ-240 אלף בעלי חיים, עגלים וטלאים, בים ובאוויר. לאורך כל המסע הם חשופים לאלימות, לביתות, לאגרופים, לחשמולים. המסעות שמגיעים מאוסטרליה עלולים לאורך 3 שבועות, שבמהלכם העגלים והטלאים חיים בצפיפות קשה ומתבוססים בצורכיהם. מתעללים מהעגלים ועברו כמה שקרים! מתעללים מהעגלים ועברו כמה שקרים! לפני מספר שבועות הורה שר החקלאות אורי אריאל להגביר את המשלוחים החיים בשל שביתת שוחטים או איזה שטות אחרת. לדאבוננו, היבואנים, אם אפשר לקרוא למי שסוחר בבעלי חיים יבואן, קיבלו את הבקשה שלו הרבה מעבר למה שנדרש. קצב המשלוחים החיים עלה פלאים בשבועות האחרונים. מעבר לכביש, התחלנו לפני 24.5 שעות. במשך 24.5 שעות עומדים פעילים ומחליפים מספרים. המספרים מציינים את מספר בעלי החיים שנשלחים מדי שנה מעבר לים. מאוסטרליה בספינה אכזריות ללא סיבה! אנחנו עוד מספר שניות נחליף את המספר בצד השני ל-240 אלף, המספר השנתי של בעלי החיים שנשלחים בשנה לישראל. אנחנו מבקשים שתקבלו את ההחלפה בצעקות בוז הכי רמות שיגיעו מכאן לכפר אדומים, איפה שאורי אריאל נח לו עכשיו בשקט. המשלוחים החיים הם כתם, הם ביזיון. בשנת 2013 ישראל הייתה היבואנית, אם אפשר לקרוא לזה, השנייה בגודלה של משלוחים חיים. אנחנו חייבים להפסיק את זה, זה לא בעיה. לשר החקלאות אורי אריאל יש את הכוח, הוא רק צריך לחתום, והשטות המטופשת הזאת תיגמר. בגלל קיצוץ בתקציבים! ילדינו לא לומדים! ילדינו לא לומדים! השר נפתלי בנט כתב בדף הפייסבוק שלו שכולם חזרו לבית הספר. זה לא כך, אנחנו רואים פה מאות ילדים ויש אלפי ילדים בבית שלא חזרו לבית הספר. הסיטואציה כרגע זה שהבתי ספר הנוצרים בארץ לאורך אנשים מקצצים אותם ב-49% לאורך השנים. סך הכל כיום התקציב שלנו זה 29%. פנינו למשרד החינוך, פנינו למנכ"לית, פנינו לכבוד השר נפתלי בנט, וכל הבקשות נופלות על אוזניים ערלות. 33 אלף ילדים נשארו בבית, ויחד איתם 3,000 מורים. האחראים היחידים למחדל הזה זה משרד החינוך. נא לסיאסי, תתעדי! סליף דלעלה, חסבי! יא בנט, אשמע, אושרות! מצד אחד מתקצצים באופן משמעותי ביותר בתקציב, מצד שני מונעים ממך לגבות שכר לימוד יותר גבוה, המסקנה לסגור את בתי הספר. זה הבית ספר הכי טוב שיש באפו, ואני לא יודעת לאן אני אוכל ללכת, זה כמו הבית השני שלי. יש ניסיון של הידברות בנשיא המדינה עם האפיפיור, שהוא כרגע נמצא בוותיקן, יכול להיות שזה יעזיז משהו. אנחנו מאוד מקווים, כי אנחנו יושבים בבתים עם הילדים, לא עובדים, הילדים משוממים, ופשוט נגרם נזק יומיומי. אלטרנטיבה אחרת אנחנו לא רוצים. הדבר היחיד שאנחנו נחשב כאזרחי המדינה. רוצים שוויון עם כל בתי הספר, שאר בתי הספר בארץ. נשיא המדינה עם שר החינוך נפגשו איתנו שבוע לפני תחילת הלימודים. הובטח שידונו, הובטח, אפילו נשיא המדינה אמר שאבא שלו היה בוגר בית ספר טרסנטה בירושלים. זה רק מראה עד כמה בתי ספר האלה חיוניים. בן של נשיא הוא
יצא בוגר בית ספר תרה סנטה. זה אומר משהו לגבי בתי הספר והאיכות בתי הספר. הילדים זה העתיד שלנו, וברגע שהם לא תומכים בנו ולא תומכים בעתיד של הילדים שלנו, זה אומר שהם רומסים אותנו ולא יהיה לנו עתיד. המדיניות הזו תוביל, בסער אני אומר, לסגירת בתי הספר, ואוי ואי זה למחוק היסטוריה. אנחנו מודאגים ואנחנו חוששים שחושך גדול מאיים לרדת על הארץ הזאת. אבל בתוך החושך הזה יש נקודות של אור שנוצצות כמו יהלומים, ואלה בתי הספר האלה. המדינה הייתה צריכה להגיד תודה לבתי הספר האלה, ולא להילחם. חוזרים אלינו, השר לביטחון הפנים יכריז בקרוב על מפכ"ל המשטרה הבא, משלושה יוצא אחד. מינוי מפכ"ל המשטרה? לא. פלוס מינוס, לכיוון המינוס אבל. האמת שכן, חמישיית משטרה, לא? לא כל כך. האמת שאין לי דעה. לא, כולם מושחתים. לא במיוחד. האמת, אני חושב שהכל מושחת שם, אז זה פחות מעניין. לא, לא, כי זה לא כל כך חשוב לי. יש דברים יותר חשובים לי. כן. כן? למה? אבל מה, לדעת מישהו ש... ישמור על העיר. לא. מאסתי. לא משהו שעכשיו אני אתחיל לשוחח עליו או משהו כזה. צריך בנושאים יותר מעניינים, כי זה לא כל כך מעניין. בקטנה. לא. למה לא? כי יש נושאים לא מסוכרים אחרים שנראים לי חשובים. כמו גזענות. פער אחת שהייתי מכניסה לפני הכל, זה הספורט בישראל. לא, כי זה לא משהו שמשנה בכלל, מפכ"ל משטרה וזה. הייתי מתעסק בדברים שמשנים. כן. למה? חשוב שבאמת יהיה שקיפות, לבאמת מה היה העבר של אותו אחד, ומה הולך להיות עם אותו אחד. אומנם אנחנו ארץ דמוקרטית, אבל לא צריך כל דבר בתקשורת. בגלל שחסר כרגע תוכן עסיסי אחר. הם רוצים זה להחליט את הדת של הקהל, של האנשים פה בארץ. זה העבודה שלה, אני יודעת, אז מתעסקים בדברים האלו. מתעסקים בזה כי נוח להתעסק בזה, ולא כי האנשים שם למעלה מאמינים באמת שזה חשוב. אין להם ברירה, זה נושא שברומו של עולם, כביכול. אין לי מושג. כבר אין צהוב בעיתונות, אז הם מחפשים את ה... רייטינג של זה. זה לא מעניין, כי לנו אין שום שליטה על זה. כי הם מושכים את תשומת לב של הקהל מדברים שבאמת חשובים, והם שמים לנו שטויות בינתיים שנתעסק בקקה, במקום שלא נשים לב שהם דופקים אותנו. ככה החלה שנת הלימודים בכפר הבדואי אל-פורה. במקום כיתה, אוהל. ובמקום הפסקה, הפגנת מחאה. את שיעורי האזרחות העבירו חברי הכנסת של הרשימה המשותפת. השנה נפתחת נורא יפה בכל הארץ, הכל בסדר. אפילו אין שביתה באיזשהו מקום. אבל פה אין בית ספר. לקהילה הזאת, לילדים האלה, אין בית ספר. בכפר אל-פורה, הנמצא דרומית לערד, יש מעל ל-3,000 ילדים בגילי גן ובית ספר. רבים מהם אינם מבקרים במוסדות החינוך בשל הריחוק הרב והיעדר הסעות בטוחות. אני אחד מהילדים האלה, הייתי כמוהם בדיוק. אני נולדתי פה והלכתי ברגל לבית ספר, אם זה חורף, אם זה קיץ. בשיא החום הייתי חוזר מבית ספר לפני הרבה שנים, והם עדיין בדרך שלי. זה מאוד כואב לי. מאוד כואב לי שהילד שלי מגיע לאוטובוס מרחק של רבע שעה ברגל, ואז עולה לאוטובוס ונוסע לבית ספר 6 קילומטר. זה מאבק מובהק של צדק שכבר אפילו זכה להכרה ממשלתית.
הכפר הוכר על ידי ממשלת ישראל, ואף בשנת 2007 הושרה הקמתו בתוכנית המחוזית. ביקשנו ממשרד החינוך, שלחנו מכתבים, ביקשנו שיקימו לנו פה בית ספר, כל הזמן הם נותנים תירוצים. לשם יבנו לנה מדרסה וקרית הזערורה. ودنا خطوط ودنا ميه ودنا نكون زي كسافه يكون ودنا خطوط ودنا ميه زين ودنا ودنا تكون قريه تصير كره معترف فيها تشوي الكفر والمفجنين مفنين اصبع ماشيما نגד صار خنوخ نفتالي بنت ونגד صار خكلاوت اوري ريال ودورشين منهم لاشليم لالتار تاع الكره بالكفر ولافديخ للالاديم شروطه خنوخ بمصغره الكيله. אז זה לא רק לא להכיר בכפר או באדמה או בזיקה שלנו למולדת, זה לא להכיר באדם, זה לא להכיר באנשים. כלומר, גם אם לא הייתי אזרחית פה, אפילו בלי אזרחות אני צריכה בית ספר, אפילו בלי אזרחות אני צריכה חיים נורמליים, כי אני צריכה כבוד לבן אדם. אני בן אדם, גם אם המדינה לא מכירה בי בתור בן אדם. אז איך זה שלמרות שהכפר הוכר, אין בו מסגרות חינוך נאותות? למעשה הכפר שאנחנו נמצאים בו, כבר עבר את כל התחנות בדרך ההכרה, כולל אפילו החלטת ממשלה, ואנחנו מדברים על ממשלת שרון. הבעיה היא שכאן על אדמות הכפר הזה רוצים לבנות מכרה של פוספטים של האחים אופר. זה המון המון כסף, ומכרה פוספטים שווה יותר מאשר חיים של תושבים. הקמת מכרה שדה בריר נתקלה בהתנגדות קשה גם מצידם של תושבי ערד, משרד הבריאות ומומחים רבים, בשל חשש כבד לפגיעה בריאותית בתושבי האזור. במקום לבנות בית ספר לילדים בו, במקום לבנות מרפאות לאנשים בו, הם באים ועושים את המכרה הזה, שדה בריר. זאת אומרת, המדינה במקום להביא בריאות לאנשים בו, היא מביאה מחלות לאנשים בו. אנחנו רוצים פה בית ספר בתוך הכפר שלנו. אנחנו לא מבקשים שיבנו לנו בו וילות ולא יודע מה. בישראל רשומים כ-2,000 דרי רחוב. רובם צורכי סמים וחלקם תשושי נפש, עשויים בהזנחה נפשית וגופנית. לעומתם, אלפים נוספים מתגוררים ברחובות בשל פשיטת רגל, תאונות עבודה ויוקר המחיה. אלו מכונים על ידי הרשויות חסרי דיור. מדובר באנשים המסוגלים לדאוג לעצמם, והמקלטים, הגגונים וההוסטלים המיועדים לדרי הרחוב אינם תואמים לצורכיהם. אז איך הגעת לרחוב? איך הגעת לאוהל? סילקו אותי מהבית. לקחו לנו בית ש-48 שנה שילמנו שכירות. איפה? באשקלון. הבית שטענו כביכול שאין לי זכות לדייר ממשיך, בגלל שהייתי בתל אביב, אני לא עובד מאז תאונת העבודה, היה לי תאונת עבודה רצינית בשנת 2003. פריצת דיסק בשלוש חוליות ושני הרגליים שלי נפגעו. והייתי משותק יחסית המון זמן. מאחורי מרדכי עבר תעסוקתי של 30 שנים בבורסת היהלומים ברמת גן. כיום הוא חי על קצבת נכות חודשית בסך 2,500 שקלים ונאלץ להתגורר במעל ארלוזרוב, המעל שנוצר בסוף מחאת האוהלים ב-2011. בסופו של יום עיריית תל אביב רואה את עצמה כמי שהתירה למחאה להמשיך בארלוזרוב, לא צפינו את ההתפתחות למעל מחוסרי דיור, מושקע המון מאמץ בניסיון לפתור, ידינו כבולות עם מעט מאוד פתרונות, והיום הפנייה היא נעשית על ידינו, גם למשרד הרווחה וגם ובעיקר למשרד השיכון, באמירה בואו נמצא להם פתרונות ביחד. עיריית תל אביב חושבת ותמיד חשבה, וזה העמדה כאן, שאנחנו לא באים במקומה של ממשלת ישראל. הטלת האחריות על המדינה אינה פותרת את בעיית מחוסרי הדיור בעיר הגדולה. הדיור הציבורי, המהווה את אחד הפתרונות שהמדינה מציעה למחוסרי הדיור, נגיש למעשה רק למשפחות מרובות ילדים או לנכים המרותקים לכיסאות גלגלים. רוב מחוסרי הדיור נופלים בין הכיסאות. הייתי בתהליך הזה 3 פעמים והם טענו שאין לי זכות לקבלת דיור ציבורי. הטענה שלהם כביכול זה שכאילו רק נשוי פלוס 3 מגיע לו דיור ציבורי,
אחרי ועדות ואחרי שהוא חיכה ואחרי שזה. היום בעצם המדיניות באה ואומרת, אנחנו כמשרד הרווחה דואגים לתת איזשהו מענה לאנשים שכבר הגיעו לרחוב, במקלטים, בהוסטלים, בכל מיני מסגרות דמויי מוסד, ובסוף אולי גם נותנים איזשהו סיוע בשכר דירה. אנחנו אומרים לא, הדיור זה המפתח, קודם כל תנו לאנשים דיור. בין מחוסרי הדיור יש כאלו שמצליחים איכשהו להתפרנס. סלאבה, גרוש פלוס ילד, מעולם לא פנה לרשויות לעזרה. הוא עבר לגור במעל ארלוזרוב לאחר שהתגרש. השכר המועט שהוא מרוויח אינו מאפשר לו לסחור דירה. אז איך אתה חי? הנה פה, יש פה אופניים, יש פה סיבוב, ברזל, בקבוקים, יש פה הרבה דברים מישהו לזרוק פה ברחוב. אנשים יודעים לא לזרוק בפח זבל, על הפח, הנה, זה הכל, זרוק, הכל, דברים, הנה, זה הכל עובד. אם אני רוצה כסף, אני, יש תיק, פשפשים, או תחנה מרכזית, ברזל, וזהו, יש כסף. המדיניות בארצות הברית ובאירופה ביחס להומלסים שונה מזו של מדינת ישראל. כל מי שמתגורר ברחוב מסיבה זו או אחרת נחשב למחוסר בית ומגיע לו דיור קבע, כאשר המטרה היא למגר את התופעה על ידי שילוב ותמיכה בקהילה. דוקטור שמוליק שייטוך, חוקרת מדיניות הדיור לחסרי בית בישראל ובמדינות מערביות, מספר איך השיטה עובדת בחול. מה שקורה, הם פוגשים אותי כאן על הספסל ברחוב, כשאני חסר בית, או שהם מגיעים לבית חולים שבו הייתי מאושפז, והעובדת הסוציאלית קראה להם כי היא יודעת שאני חוזר לרחוב, והם מציעים לי, בוא, יש לנו מגוון דירות בקהילה, תראה 2-3 דירות, תבחר דירה, ותוכל להיכנס לדירה, ואנחנו נציע לך גם דירה וגם תמיכה. דיור תחילה היא תוכנית הנתמכת במדינות רבות. בארצות הברית, לדוגמה, החוק מטיל חובה על הרשויות להנגיש רכוש ומקרקעין פדרליים לטובת חסרי בית. לעומת זאת, בתל אביב, דוחים את הגישה. תקנות חדשות של משרד הפנים המתירות לרשויות המקומיות לבנות בניינים לסחירות זולה על שטחים חומים שהם שטחי ציבור, נתקלות בביקורת חריפה. אני נגד, חד משמעית, שחור על גבי עיתון, בנייה של כל דיור על גבי שטחים חומים. שטח חום נועד לבתי ספר, לגני ילדים, לשירותים ציבוריים. אין להפריט אותם, גם לא בשם מטרה נעלה, כמו דיור בר השגה או דיור ציבורי. באין מדיניות, גורלם של תושבי מאהל ארלוזרוב נתון בסכנה. בניית הרכבת הקלה תביא בקרוב לפינויו הסופי. סלאבה, מרדכי ושאר יושבי המאהל עדיין כמהים לקורת גג יציבה. לבושים בסרבלים כתומים כשל קורבנות דאש, צעדו פעיליהם של מאי גולן וברוך מרזל במצעד הקורבנות בגינת לוינסקי. הקורבנות הם פעילי הימין, המקרבן בגץ. המדינה רצתה לעשות החזרה חמה, אמרו להם זה לא חוקי, עשו חוק, אמרו להם לא חוקי, תקנו את החוק, אמרו להם שזה לא חוקי. מפה המנהל של המדינה, מפה הריבון, החבורה של החברה האלה, הבוגדים האלה, שלהם. מדוע הגיעו הפעילים דווקא לדרום תל אביב, במקום לבית המשפט בירושלים? אולי כדי להמשיך את ההסתה נגד מבקשי המקלט. מולם התייצבו פעילי שמאל בקריאות המקשרות בין הסתה נגד מבקשי מקלט להסתה נגד הקהילה הגאה. באו להסית, ובאו להציס, ובאו לעשות ביגן, והיום בערב הם לא יישארו לגור פה, הם יחו לקריית ארבע והם יחו לחברון. הם לא יחוו את החיים פה, הם לא יצטרכו להתמודד עם מה שקורה פה. עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. קנאמן, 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 קנאמן.
זה אולי יפתיע לא מעט ישראלים, אך אלפי פלסטינים החיים בישראל ובשטחים דוברים את השפה הרוסית. רובם רכשו את השפה כשלמדו באוניברסיטאות בברית המועצות לשעבר, וחלקם כתוצאה מניסויים עם בנות ובני זוג מברית המועצות. מני זבות סמיר, דברו פז'לות כבר קנה, יאו צ'ין רד, פריבסו עטווס דיס נשאי דריבני. מפגש ייחודי בין ישראלים דוברי רוסית לבין פלסטינים דוברי רוסית התקיים לאחרונה בכפר קנה במטרה ליצור קרבה ואמון ולנפץ סטריאוטיפים שליליים. وتتلمذ على يد الكثيرين من الأساتذة والمدرسين من اليهود وغيرهم. وجدنا من خلال هذه القراءة للأسف الكثير من اليهود الروس نجدهم في يعني في موقف اكثر عداء او قساوه من القضيه الفلسطينيه وغير متفهمين لنا ولحقوقنا حتى ليس الوطنيه فقط حتى الانسانيه ولذلك سعينا ونسعى لنتحدث معكم لنتناقش معكم لنخاطب وعيكم وثقافتكم وانسانيتكم باننا شعب ايضا له نفس المواصفات الانسانيه ويرغب ان يعيش في دولته بجوار دوله اسرائيل тот факт что мы здесь сидим это доказывает тому что есть возможность и встречаться и поговорить это тоже доказывает что нету расистских народов есть расистских правителей которые направляют народ на расистскую направление И, к сожалению, и тут у нас тоже правители могут это сделать с обоих сторон, не только с одной стороны. Вопрос стоит в том, создавать одно государство для всех, которые здесь, или два отдельные государства. Вы согласны на одно государство на всех? Я согласна на два государства, лично я. Почему согласны на два государства? Я хочу, чтобы у вас было ваше государство, а у нас было наше государство. Вот видите, если бы сделали... Но меня никто не спрашивает. 90% хотят вместе. А сделать вот только... Почему? Тот же вопрос у евреев. А почему? Вы хотят... Я хочу для вас, чтобы у вас был ваш дом. Арабы думают, что они тоже не должны быть. И в Тель-Авив, и в Яфу, и в это. Потому что они считают, вся эта страна. А вы, у вас по-другому, почему вы не хотите? И я сказал с самого начала, пожалуйста, если хотят, я знаю, что есть какие-то образ жизни еврейский. Нету проблем. Так согласитесь. Я не хочу, чтобы наши люди выходили откуда-то, как в Гушкатифе, а потом нас бомбили. Я не хочу, чтобы бомбили ваших детей. Я хочу, чтобы наши дети друг друга как минимум уважали. Не любили даже, уважали. Это очень важно. Если мы хотим, мы, евреи, и арабы, хотим решения социальных проблем, и хотим, чтобы приходилась капиталистическая эксплуатация трудящихся, а жертвами этой эксплуатации являются как евреи, так и арабы, так и русские. У эксплуатации, так сказать, нет национальных и этнических границ. Мы должны сделать все от нас зависящее, чтобы был мир между нами, трудящимися двух народов. Мы не звери, мы обычные люди, никого не обижаем.
ני סידיה, ני ישראל קהל, ני ערב, אני ני преступник. Это простой народ, хочет жить. В Рамадане вот дали разрешение добровольцам в Рамадане. Вот они приехали в Тель-Авив, в Яфа, на море. Они кого-то обидели. Наоборот, очень много из них потонули в море, потому что они имеют плавать. И вернулись домой. Они видели море, вот, даже не увидели, утонули там. Мне кажется, что самое важное для двух сторон – это понять ту боль, которую и та, и другая сторона причинила, ту боль признать, ту боль узнать. И когда я говорю «узнать боль», я говорю, что мы встречаемся на вот эти встречи уже слишком поздно. Мы уже все взрослые, встречаться нужно нашим детям. Лучше, да, лучше встречаться нашим детям, когда они лучше взрослые. Чтобы они не встречали палестинцев в первый раз, когда они его арестовывали. Наши дети должны встречать в первый раз палестинцев в школе. Такого же мальчика, как и он, с которым не могут обсудить, в какую ты школу ходишь, на какую ты площадку играешься, как выглядит твоя жизнь, какие у тебя интересы. И только тогда, когда мы начнем встречаться не на всевозможных встречах Организации за мир, когда мы начнем встречаться раньше, когда мы учимся, да, когда мы еще дети, тогда, мне кажется, у этого есть какое-то будущее. أن تعملون من أجل أن تضغطون أن تقنعون قيادات إسرائيل أن تصنع السلام معنا وخاصة هناك متغيرات في المنطقة هناك داعش وغير داعش إذا غاب السلام الجميع سيفعل كما בתום המפגש נחתם הסכם בין ארגוני בוגרי אוניברסיטאות רוסיה וברית המועצות לשעבר בישראל ובפלסטין. ההסכם עוסק בשיתוף פעולה חברתי ומדעי ולהמשך מפגשים למען קידום חיים משותפים ושלום. במפגשים בין יהודים וערבים, לא פעם השפה הערבית והשפה העברית מהוות מכשול ביצירת קרבה ואמון. נראה שהפעם השפה הרוסית היא זו שיצרה קרבה והגבירה אמון. هريسات هكفارين بشعنيكت إزراحيم هريسات هكفارين بشعنيكت إزراحيم אנחנו נמצאים פה היום כדי להצטרף למחאה של התושבים של אום אל-חיראן, התושבים הערבים שמנסים לנשל אותם מהבתים שלהם, לגלות אותם שוב הרחק מהבתים שהם בנו וגדלו בתוכם. מה שאנחנו דורשים זה הכרה מיידית באום אל-חיראן ככפר בדואי ערבי שקיים על האדמות שניתנו לו לאחר תהליך ממושך של גלות ושל טרנספר, ולהפסיק ביד את תוכניות הטרנספר האלה וגזילת האדמות כדי לבנות יישובים יהודים על אדמות של האוכלוסייה הערבית. כן, כן, להכרה, לא, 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 לא,